שאנשים בכל זאת כן שונים אחד מהשני. אני אצביע פה בעכבר כדי שיהיה לכם הבנות בזום, אם אתם רואות אותי, אני אצביע בעכבר. אני רוצה שנסתכל על הלל מסוים. אוקיי, נסתכל על האוכלוסייה היהודית והערבית בישראל. האוכלוסייה הערבית בישראל יש לה תפוצת גנים מסוימת, האוכלוסייה היהודית יש לה תפוצת גנים מסוימת. אוקיי, אז יש לנו כל מיני אללים. אלל זה בעצם אזור בגנום שאותו אנחנו בעצם מחפשים, ועל סמך האלל הזה אנחנו מסיקים מסקנות. אז אם נלך למשל על אלל מספר